ערב טוב. קשה קצת להאמין, אבל לא פחות מ-15 שנים חלפו מאז הקלטנו כאן את התוכנית הראשונה של שרתי לך ארצי. ולא פחות מ-10 שנים חלפו מאז הקלטנו את התוכנית האחרונה של הסדרה. 10 שנים. אבל במשך הזמן הזה זכתה שרתי לך ארצי גם לגרסה בימתית, ב-10 שפות. רבים מאומני ישראל יצאו במשך השנים מדי פעם לקהילות היהודיות בכל רחבי העולם עם דרישת שלום חיה מן הארץ. לפני כשנה, סמוך ליום העצמאות, הגענו לרומא כדי להציג בפני הקהילה היהודית באיטליה. המנחה הקבוע שלנו, הרב לשוני, עמנואל קורינלדי, חלה פתאום, והיינו זקוקים למנחה מיידי בשפה האיטלקית. איפה מוצאים ברומא מנחה שיהיה מוכן להנחות את שרתי לך ארצי? אמרו לנו, יש כאן ברומא להקת תיאטרון יהודית. והיא מציגה כרגע מחזה על פי בשבי זינגר, שגם מוצג בארץ, גימפל לידיוטה, גימפל טאם. ובהצגה הזאת ישנה שחקנית איטלקייה פופולרית בשם קלאודיה. לא קלאודיה קרדינלי, אבל קלאודיה דלה סטה. אולי נבקש ממנה והיא תבוא להנחות את התוכנית שלנו. פנינו אליה, היא לא יכלה לבוא לחזרות כי הייתה עסוקה בהצגה, אבל היא הצליחה להגיע 5 דקות לפני התוכנית. נתנו לה את הטקסט של שרתי לך ארצי באיטלקית, היא קראה אותו בהצלחה מרובה, ובסוף התוכנית ניגשה אליי בהתרגשות ואמרה, שמה, אף פעם לא ידעתי שהסיפור של ארץ ישראל כל כך מרגש, אני מוכרחה לבוא פעם לבקר בארץ. אמרתי, בסדר, תיארתי לעצמי, שמענו כבר את הדברים הללו. והנה, לא עברו 6 שבועות, ופתאום, טלפון. פרונטו, דן. פרונטו. קלאודיה. קלאודיה. קלאודיה די רומא, סי. קלאודיה? דה רומא? לא דה רומא, דה קווי. קווי דובה. דה קווי דה ישראל. כן, היא הגיעה כאן לישראל 6 שבועות בלבד אחר כך, סירה בארץ ואמרה, החלטתי להישאר כאן בארץ כשחקנית. אמרתי, קודם את צריכה ללכת לאולפן, ללמוד עברית, אמרה, אני באה בעוד 2 חודשים ללמוד כאן באולפן. חשבתי, הבטיחה. עברו 2 חודשים, ופתאום, שוב טלפון. הלו, דן? דן? הלו, זה קלאודיה. קלאודיה, דה רומא. לא, לא, לא. אני כאן. אני באולפן. כאן באולפן, בירושלים, הגיעה קלאודיה, אולי העולה החדשה היחידה השנה, והיא נמצאת איתנו כרגע כאן, לומדת עברית, וכנראה בקרוב גם תוכל להופיע בתיאטרון העברי. קלאודיה, בינינו, בעברית. עברית, שפה קלה? עברית. È un disastro, è un macello, con tutte quelle zampettine, una dopo l'altra, non ci si capisce niente. A me me l'aveva detto mia nonna Sara, me l'aveva detto che possa riposare in pace dovunque si trovi. Aveva detto mai, mai, mai metterti a studiare le cose che non sono per te e falle a studiare i tuoi peggiori nemici, non a me. Cos'è אנחנו נשמע בקרוב בעברית? עברית שפה קלה? עברית שפה קשה. שפה קשה. ובכן, אנחנו נשמע כרגע, עד שקלאודיה תלמד לדבר גם בעברית, שיר ששרים באיטליה לראש השנה. שיר איטלקי עתיק. בבקשה. Ascolta tu che aspetti come me una rivelazione questo שנה הלכה, שנה באה, זה בעצם הנושא של רוב השירים שנשמיע בתוכניתנו הערב. גלגל המזלות,
חודשי השנה, עונות השנה, המחזוריות שבחיי אדם, חשבון נפש. גלגל הסובב כמו הקרוסלה הישנה במגרש המשחקים של ילדותנו. ועליה, על אותה קרוסלה, נכתב לאחרונה שיר חדש שיבוצע כאן בביצוע בכורה. שיר על גבר בן 30 החוזר לבקר במגרש המשחקים של ימי ילדותו. והשיר נכתב, הולחן ויבוצע כאן בידי זמר בן רחובות בן 30, דני רובס. גן המשחקים מתרוקן בערב והטריסים מוגפים בזמן כל האימהות נצמדות אל הילד כי עוד מעט הוא יפליג מכאן עם אור אחרון מתגנב אל השער שני סולמות וריחות ברושים כששיחקתי פה מעולם לא חלמתי שאהיה פעם בן 30 סובי סובי קרוסלה איך עבר הופך לסלע כמו בגן העדן נתנדות על עץ הדת ילד של אתמול מתי הפכתי גדול לא מוגן המשחקים מסוגר לא מכיר בי כמו פיטר פן מסרב לגדול כל הגיבורים שהיו לי אי פעם מתפוררים בארגז החול סובי סובי קרוסלה איך עפר הופך בסלע כמו בגן העדן נדנדות על עץ הדת ילד של אתמול מתי הפכתי גדול לא מוגן כל האימהות הצמדו אל הילד כי עוד מעט הוא יפליג בזמן ומבין 30 הצופה בנוסטלגיה לאחור, לשיר על שני זקנים הצופים לאחור לתקופה ממושכת הרבה יותר. שיר עם יהודי מוכר שיבוצע כאן בפי אלי גורנשטיין ונירה רבינוביץ', שאגב גילמה את דמותה של אלקה, אותה דמות שגילמה קלאודיה שלנו ברומא, כאן בהצגה של גימפלטם בירושלים. הוא 80 והיא 70. כ-50 שנה היא פתחה זה טפל לראשונה ואז הוא לא נסגר אתם שומעים הוא 80 והיא 70 עוד מתחת לחופה עם החיוך כבר גילינו השיתוך אינו השידוך אז החלטנו מתגרש בלי עניינים אבל עד שאתה זז כבר יש נינים הבוקר הוא על הספסל נוחר, אם עוברת בחורה ומאיתו
שתמיד הייתי רוטף שמלות, גם היום להסתכל נעים מאוד, אין דבר יותר סיפקתי מעל מה, לצערי שכחתי בשביל מה. כשאני אומרת קר לי ועקום, הוא מיד מפיל בקבוק חם לחימום. פעם החימום היה הרבה יותר נעים, אבל עכשיו אתם רואים. בגן הציבורי ובוא אבי, נסתכל על הזוגות ומסביב, הנה זוג של צעירים כזוג יהודים, היו זמנים, היו זמנים. כל אדם חייב לעשות בימים אלה חשבון נפש, אבל כמה חשבונות צריך לעשות אדם שהוא בעצם הרבה בני אדם, שכל אחד רואה בו מישהו אחר. כפי שאומר הפזמון, שנכתב בידי יונתן גפן, והולחן בידי דני ליטני, שאף ישיר אותו כאן. מראת הפלאים. אותי לבד, המראה מולי, לא נותנים לי להוריד את המסכה שלי. ולשוטרים אני פושר, לפושעים אני שוטר, לחרשים אני שומר, לאילמים אני אומר. לרופאים אני אנמי, לאשתי אני צרות, לשכנים אני בוהמי, יש לי שערות. מרת פלאים, סופרים מהר, איך כל אחד רואה באיש אחר. מרת פלאים, תתני הסבר, אני סגור בה ורוצה להשתחרר. הימין חושב שאני בשמאל, השמאל חושב שאני משמין, הדתיים חושבים שאני כופר, הכופרים חושבים שאני מאמין. שלחזקים אני לא שווה סתירה, אבל מה לחלשים אני בריון. למולדת אני כלב שמירה, למלחמות אני פיון. ולאבי אני גדלתי, לאמי אני קטן, לעולים אני ירדתי, ליורדים אני עוד כאן. לפרפר אני בכלא, ולאסיר אני פרפר, לכלבים אני שרשרת, לאתמול אני מחר. שאני תפס, העדינים חושבים שאני זונה בן זונה, הקסים חושבים שאני מנומז. של הישרים אני אברון מינכאוזן, לאדישים אני נרגש, לטלפון שלי אני אוזן, לאלתרמן אני מגש. הכסף ולעצוב אני שמח, לשמחים אני עצוב,
לזכורים אני פותח, לבדוחים אני בטלוק, לשירים אני בנאלי, לצרים אני רחב, למשוגע אני נורמלי, לבגדים אני קולל. כן, כן, הרבה עוברים לי מהצד, מסתכלים עליי, הרבה לוחצים לי את היד, הרבה יותר מדי, הרבה עוזבים אותי לבד, המראה מולי, לא נותנים לי להוריד את המסכה שלי, ברד לאי. איך כל אחד רואה באיש אחר, ברד פלאים, תתני הסבר, אני סגור בה ורוצה להשתחרר, אני סגור בה ורוצה להשתחרר, אני סגור בה ורוצה להשתחרר. קרוב אצלכם. ראש השנה מסמל את תחילת הסתיו, הסתיו הבא אחרי הקיץ. ועוד ביצוע בכורה של שיר חדש. טל אמיר היא קוזט מעלובי החיים, בשיר שנכתב לא מכבר, בידי שני חתני פרס ישראל לפזמון. את המילים כתב חיים חפר, את הלחן סשה ארגוב, שאף ילווה את טל ליד הפסנתר. השיר על הקיץ שנגמר. כבר שורקים בחלון התריסים, כבר כביסה מן הגג מכניסים, והאור בשערך פתאום נשבר, והקיץ עבר. עננים כבר סוגרים רווחים על הים, השכפים נמוכים, וקולך בא מן החוף רטוב וקר, והקיץ עבר. היה קיץ לוהט ויפה על רחוב ובתי הקפה, היה קיץ צוהל ארוך ועצל, היה קיץ לוהט ויפה, וזה קיץ חיי, הלוואי שיחזור באפריל. כבר שתים מרפילים, זרועך מתכסה שרבולים, טל כבד על הספסל שבכיכר, והקיץ עבר. בגינה עץ הפיקוס רועש, רחוב שקל מחשיך וחומש, כך צעיף על הכתף והצוואר, והקיץ עבר. היה קיץ צוהל
יחזור באפריל או במאי. כשהחלטנו לקרוא לתוכנית שלנו גלגל המזלות, חיפשנו תחילה שירים על המזלות השונים של השנה. זה לא היה קשה תחילה. שיר על שור, שיר על טלה, יש לנו הרבה שירי רועים. שיר על מזל דלי, יש חור בדלי. רק במזל אחד התקשנו. מזל עקרב. איזה שיר בעברית יש על מזל עקרב? ישבנו, חיפשנו, ואז הציע רפי, יש עקרב האחרון. קודם ערכנו כאן את קלאודיה מרומא, האורחת שלנו, ויש לנו עוד אורח מרומא, גם הוא יהודי, אבל הוא אורח בן 600 שנה. המשורר היהודי עמנואל הרומי, שחי ברומא בתחילת המאה ה-14, היה שובב גדול, והוא כתב שיר על חודשי השנה. כיוון שהיה אוהב נשים ותענוגות, כתב שיר שבו הוא מצדיק בעצם מדוע בכל חודש וחודש, כמעט מחודשי השנה, יש סיבה טובה מאוד להתעלס באהבים עם איילה או אופרה או צביה או איילת חן או שגל, כולם כינויי חיבה לנערה. את השיר בליוויים של רפי קדיזון, אבנר יפעת ואורן בלבן, ישיר אלי גורדשטיין. אין כחודש תשרי, אין כמותו שהרי מרובים הם חגיו וימר הטובים. בוא נצא לשדה עם אופרה ונודה ליוצר נקבה, נקבים, נקבים. אין כחודש חשבן, כי גם בו כמובן נתנחם עם צביעה מול חשקת ענניו. הצביעה תגרש את האופל כמו אש, אני גשם, עתי בחייתי בו תשכח. אין כחודש כסלב, בו שמח כל לב ונביט לניגע בנרות הדולקים. אך ניגע, ניגע מעופרה נוגע מתוקה וחמה מלביבות ורקיקים. חודש תבט את השלג כבד ונעולות את הדלתות, אין יוצא ואין בא. בלילות הקרה איילה צעירה את גופנו תחם בצינה הרבה. הנה שבט האכזר את הקרח נפזר והשמש זורחה בחוגג האילן. מה אשמח חזיתו לחלק שמחתו ולחוג עם צביעה תחת עץ רענן. כחודש אדר, בו פיתח הסמדר ושמאלי מחבק את הילד שלוחה. כי על חודש אדר במפורש נאמר, אם נכנסו מצווה להרבות בשמחה. גם בחודש ניסן לבדי לא אישן, כי יצאו יהודים בו מבית עבדים. שוקקים פרדסים כי לכבוד הניסים, אופרים ואופרות שוברחים שם צמדים. כבר הגיע אייר ומראש התמר שוב שולח החשק חיצב מסביב. אז אקח לי אופרה נעימה וברא ובצדן החוג הגיע אביב. וסיבה נזכרה יום מתן התורה, עוד ניתנו מן ההר עשרה דיבורים. ועל כן בלילות תחפש בתולות, כי דרושה הבתולה למצוות ביקורים. בתמוז ובאב נעצב ונכאב הכונן ועדיו ככל איש יהודי. ואזכור החורבן ואני הקורבן, כל החודש אשכב על ארסי לבדי. אך הנה האלול וחגים שוב ממול, וליד מיטתי שוב ניצבת שגל. יש לך חוקי הרי שוב מגיע תשרי בשנה חדשה, וסובב הגלגל. תם עממי עתיק אומר, במחצית הראשונה של החיים אנחנו מוציאים את כל הבריאות כדי להשיג קצת כסף, ובמחצית השנייה אנחנו מוציאים את כל הכסף כדי להשיג קצת בריאות.
המשורר ההונגרי פלודי כתב פעם שיר ארוך על חיי אדם, על הגילים השונים של האדם. השיר הזה הפך לבלדה עברית, הולחן בידי משה וילנסקי, ונשמע אותו עתה מפיו של שמעון ישראלי, חשבון נפש. בחדר קטן ואפור כתלים יושב איש זקן וסב, יושב איש זקן, יושב וחושב ועושה את חשבון חייו. חושב עוד מעט ויבוא הקץ, מה ידעו הנכדים אודותיי. נוטל גיליון ורושם בראשו, אלה תולדות חיי. במה אתחיל? כמובן בילדות, אך הייתה לי ילדות רגילה. דודות, מכות, שריטות, דמעות, ילדונת שברנו מולה. ואבא תרוד, אם עצבנית, אחות שצועקת עליי. מה יש לכתוב על ילדות שכזאת? אתחיל בימי נעוריי. בחדר קטן ואפור כתלים יושב איש זקן וסב, יושב איש זקן, יושב וחושב ועושה את חשבון חייו. ימי נעוריי, מה יש לכתוב? בחינות, ציונים, שיעורים, כל בוקר לקום לרוץ לכיתה, ביצעי הבגרות הדוקרים, לבתי אהבה ראשונה ומרה, הפחדים שהעיקו עליי. מה יש לכתוב? נעורים רגילים. אתחיל מימי נישואיי. בחדר קטן ואפור כתלים יושב איש זקן וסב, יושב איש זקן, יושב וחושב ועושה את חשבון חייו. נשואי, ירח דבש שחלף והפך לשנים של שגרה, דירה, הלוואה, מכונית, הלוואה ומריבות עד לב התקרה, תינוקת שנייה ושעות נוספות, ולבן בר מצווה, החתונה. מה יש לכתוב על אותן השנים? אתחיל בתקופת הזקנה. מתי זה החלה תקופת הזקנה? כשהודיעו אתה מפוטר, הבן והבת חיפשו בית אבות והבנת אתה מיותר. הפחד הזה בלילות בלי שינה, שאולי לא תראה עוד אור כמו שכנך לימין, כמו אותה זקנה שלווית אתמול אל הבור. חדר קטן ואפור כתלים יושב איש זקן בשר, זוכר חלומות אידיאלים גדולים אותם לא הגשים מימיו. עם בוקר מצאו אותו בחדרו גחון לשולחן כמו חי, דף רק לפניו ולמעלה כתוב אלה תולדות חיי. חשבון נפש פירושו בעצם לנסות גם לשנות דברים, להשתנות. אמנם כולם אומרים לא. לא לדרוך על הדשא, לא לשנות דבר, לא להיות דון קישוט, לא להילחם בממסד. אבל סטיבן זונדהיים בשירו אומר, אם כולם אומרים לא, דווקא כן. יש להתחיל בקטנות, כי העיקר לעשות. גם אם תספוג כישלונות, זה עדיף לפחות על לא לנסות. כי לפעמים גם גל קטן מזעזע מבצר איתן. שירו של סטיבן זונדהיים בביצוע גיל אלון.
על לא תנף לא תדחוף ועל תאכל על ועל בכלל הם כולם אומרים לא, הם כולם אומרים על כל הזמן אומרים דשא, אל תדרוך אל תדחוף יש תור, אל תעשה גלים לא דווקא כן אם יש דשא תדרוך לשם כך נשתל כל כך רך צמו לזרם, מי שנכשל, נכשל הם אומרים בלי שטויות, אל תהיה דון קישות הם תמיד אומרים שב, אל תתבלט אם דבר מה אסור, זה ברור מאוד שדווקא אותו חובתך מיד לעשות קורא לו פעם שגרון קטן מזעזע מבצר בריתן יש להתחיל בקטנות כי העיקר לעשות גם אם תספוג כישלונות זה עדיף לפחות על לא לנסות הם כולם אומרים לא אל תזוז אל תזיז אם תזיז את כולם פתאום תלכיז למה להרגיז הם אומרים לא כדאי הם אומרים שבצד הם אומרים אל תתחיל עם הממסד אל שליט לצחוק זה אסור יש חוק לא תנסה כן כן צחק לשליט כי אם תחכה עוד תבכה גם אם תיפול טוב אבל לשמע את הכל הם כולם אומרים אל תתחיל לא תוכל הם אומרים אל תלחץ הכל לנס אך שום נס לא בא לבד תן לו יד אל תהסס אז יגיע אנו נמצאים עתה בעשרת ימי תשובה, ואם מזכירים תשובה, איזה שיר הולם יותר, מהשיר החדש של יעקב רוטבליט ומתי כספי, שאף יזומר בפיו של מתי כספי, היא חזרה בתשובה. אז נפלתי שדוד בגרוני יבבה הם אמרו שגם היא חזרה בתשובה צדיקים מלמדים לדיני יראים לא תשוב עוד לפקוד את שדותיי החוטאים עטופה כל כולה מבלי סדק פעול חור שדה הכיסתה במלבוש של צניעות קרסולה לידים בפוזמה קרוב על חלקת ירחה מתחתל וברוך שערה הרוך הגולש ויורד נאסף והושפל הוכלאו כעת במטפחת שביס נענק מתפרץ והרבי אומר שצריך לקצץ מבטה אור אחר לא עוד גיצו ברקים נעלמה לשונה שידעה תפנוקים ושפתיה רכות ונאות בתפילה מתחשק לי לבכות בשבילי בשבילה מאושר הספרון שאוחזת ידה בזריזות אצבעות אשר אין לה מידה בדפיו תעלל עמוד
תדפדף היושב במרומים בוודאי נזדקף וכעת לשידוך הוציאוה לשוק ואני הנגזל מרומה והשוק חילוני עד כאב ואוהב כמאז הותירו אותי מחוץ למכרז והיא שוב לא תבוא מתגנבת בלב בין סדיני הרכים לעונג שבת ואני האומלל מה אוסיף לדבר לו הייתה לי תשובה אז אז הייתי חוזר דוד המלך כתב בספר תהילים ימי חיינו 70 שנה, הוא מת בגיל 70. ומאז חושבת המסורת היהודית את גיל ה-35 כמחצית החיים, גיל שבו חייב האדם להרהר במעשיו ולהתחיל בחשבון נפש. ואכן בימי הביניים משוררים רבים בהגיעם לגיל 35 החלו לעשות את חשבון הדרך ולפנות מן הגל הקל אל היצירה הרצינית יותר. אבל מה שלא הספקנו לעשות בגיל 35 אולי צריכים אנו לעשות בשנת ה-40. דודו טופז, שחגג לפני חודשים מספר, יום הולדת משותף עם המדינה, מהרהר בחרוזים שכתב, הרהורים ברוח דומה. את הקטע הזה כתבתי לפני 5 חודשים, ביום הולדת ה-40 של המדינה, וקראתי לו משבר גיל ה-40. גיל ה-40 הוא גיל של משבר. זה נכון לאדם ולמדינה עוד יותר. ובמיוחד מדינה שעד גיל 40 עוד טרם מצאה לה בן זוג לחיים. בעצם לא פלא שהיא לבדה. במצב של היום, מי ייקח את ידה? נכון, יפה, יש לה כל הנתונים, תבור וגלבוע במקומות הנכונים. במרכז יש שפלה שעושה לה מותניים, בצד שמאל לב רגיש ששמו ירושלים. גם למעלה בראש היא שומרת על רמה, ובמזג שלה ידוע כחמה. גם בחלק תחתון נתונים טובים יש, מושבים לתפארת, למרות שיבש. בקיצור, היא נראית ממש תענוג. ובכל זאת, עוד טרם מצא לבן זוג. וזה כנראה כי היום הגברים מחפשים באישה גם דברים אחרים. קודם כל, לאישה בגילה זה חובה שתהיה להציע נדוניה טובה. רצוי נפט או זהב, דברים של ממש. ולה יש הרי רק חלב וקצת דבש. שנית, היא אמנם נראית טוב לגילה, אבל מתנהגת ממש כמו בתולה. חשדנית ביותר לגבי מחזרים, לא מרשה שיגעו בכמה אזורים, ומסוגלת לכעוס ולכסח ראשים אם רק יתקרבו למקומות הקדושים. כל הפחד הזה מקורו בילדות, בתסביך רדיפה ותסביך יהדות. ובינינו בכלל היא קצת מתוסבכת. לא ברור עוד בדיוק לאן היא הולכת. נולדה על בסיס שוויוני סוציאליסטי, אבל חיה סגנון קפיטל שנורריסטי. משחקת בתולה ששונאת את הבנים, אבל מחממת את כל השכנים. בקיצור, אם לומר זאת ישר בלי בושה, רק פרייר ייקח לו כזאת לאישה. מסתבר שבכל זאת יש פרייר אחד. קוראים לו דוד סם, אמריקאי נחמד. מאוהב בה מאוד ותומך בה בינתיים, אבל היא בת 40 והוא יותר מ-200. חוץ מזה יש לו כמה דרישות לגביה. הוא רוצה שתוריד קצת משקל מעליה. כי ב-67, בשישה ימים, היא עלתה במשקל וצברה שומנים. הוא רוצה שתחזור לגזרה הישנה
ולא דווקא נוח בתור שמנמנה. בכל מקרה, אם היא תרזה או תישאר שמנה, היא חוגגת עכשיו 40 שנה. ותהיה דעתנו עליה אשר תהיה, לכולנו מוטב שתמשיך ותחיה. וכולנו צריכים לאחל לה עכשיו שנים ארוכות ושיפור במצב. כי כולנו יודעים, וזו לא רק מילה, שחיינו שלנו תלויים בשלה. בת 40, הזמן דוהר כל כך, עובר מהר כל כך. בת 40, בת 40, את לא תודי בזה, אבל זה גיל קשה. בת 40, כל חלומות הנאורים להיות שונים מאחרים, איך האמנתי בכולם כשלחשתי לך נפעם, אני אוהב אותך. את קצת שונה מן הילדה אשר רציתי, אך גם אני כבר לא הפרח שהייתי. עבר עלייך די הרבה וזה מורגש, אך גם אני כבר לא נראה כמו חדש. את בת 40, הזמן דוהר כל כך, עובר מהר כל כך. בת 40, בת 40, ואת יודעת ש... גם לי זה גיל קשה, בן 40. כן, יש לך כמה הרגלים מעצבנים ומגילים, והם אותי מקוממים, ולפעמים, כן, לפעמים, אני לא סובל אותך. אך כשחיים הרבה יחדיו זה די נורמלי, מה שמרגיז בך יש גם בי, כי את דומה לי. ואם נודה סוף סוף ששנינו קצת טועים, אז העתיד יהיה הרבה יותר נעים. את בת 40, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך. בת 40, בת 40, הזמן דוהר כל כך, הזמן בוער כל כך. בת 40, בת 40. ראש השנה לאדם, ראש השנה לאילנות, כי האדם עץ השדה. רק לפני זמן קצר, כאן ציינו את המבצע עץ תחת עץ. השיר הבא, שיר חדש, שנכתב בידי רפי קדיסון ובידי עבדכם הנאמן, הוא שיר המוקדש לעץ עתיק יומין, הנטוע כאן בארץ כבר אלפי שנים. שרה הראלה בר. שורשים
למי מותר לטעון עכשיו ששורשיך שורשיו? למי יש זכות לצרוב לשבור או לאיים שיעקור אילן שיש בו ענפים ושורשים? סלח לי זה ילדותי קצת כמובן, אבל רציתי רק לשאול כמה דברים שמטרידים אותי מזמן, דברים קשים. כולם בונים היום לגזע, לכן אני בונה דווקא לשורשים. סלח לי עץ, סלח לי. הימים שאנו מצויים בהם הם ימים נוראים, ומצווה עלינו להכות על חטא. אלה הם ימים שבהם נחרצים גורלות יום יום ושעה שעה. מי יושפל ומי ירום, מי יחיה ומי ימות, מי בקיצו ומי לא בקיצו, מי באש ומי בסקילה ומי באש בשעת הסקילה. המשורר אורי צבי גרינברג כתב בשירו בספר רחובות הנהר: אבנים מיידים, אגב אלו גויים ואינם מחתיים בקליעה, לא אוי אם פגעו בעינו של תינוק ונבקעת. וכך הוא בוכה: עין אחת דומעת דמע כבדולך, והשנייה נובעת דם תינוקי, ויד אם מכסה את על קודש העין הזאת ומשוועת. ועדת היהודים הצועדת שומעת ברעד כל הגופים ועל דעת. אל התפילות הרבות של הימים הנוראים הוספנו רפי ואני תפילה חדשה משלנו, תפילה שנכתבה בימים האלה, דווקא בימים האלה. תן בנו כוח לשמור על הצלם, צלם אדם. דווקא בימים האלה, דווקא בימים האלה, תן בנו כוח לשמור על הצלם, צלם אדם. וכל בני האדם ברואים בצלם אלוהים, כל בני האדם. כל בני האדם ברואים בצלם אלוהים, כל בני האדם כולם. ואין טובים יותר, כי כל בני האדם ברואים בצלם אלוהים, בצלם האדם. כוח שלא לאבד את הצלם, צלם אדם, תן לנו כוח דווקא בימים האלה, שלא לאבד את הצלם, צלם אדם, שלא לאבד את בימים האלה, דווקא בימים
שווים יותר והחביבים יותר כי כל בני האדם ברואים בצלם אלוהים בצלם אדם